דוקטור רודי ומכון רודי היה בית חולים הכי גדול בארץ לטיפול נפשי. הוא עושה דברים בלתי מקובלים בקבוצות שלו. הוא ביקש מהבנות לשאול על בנים, התחילו להתמזמז. היום זה נחשב לאונס. ישר על בית סוהר. בלי הטיפול הזה הייתי נשאר עם ההורים שלי עד עכשיו. דוקטור רודי הוא המנובל הראשי. הזדהו איתו עד כדי איבוד הזהות. הוא אמר, אני פוקד עלייך, לשכב איתו. כשאני חושבת על זה, אינו קאט. ואז אני מזיין את הבחורה מולנו. מה אני שומע מאחרים? אני פשוט אני, זה הכל. דוקטור רודי, האמת העירומה. ימי ראשון, 9:15, בהוט 8.